אני רוצה להעביר את המיקרופון לאיש שכתב את כל השירים במופע הערב, יורם טהרלב. ערב טוב לכם. זה הסיפור שאני הולך לספר לכם לאורך הערב הזה בין השירים, הוא בעצם סיפורה של מדינת ישראל, מנקודת מבטי האישית, הכל דברים שאני זוכר אישית. יש לי פשוט הרגשה שהדור הצעיר, לפחות אני רואה את זה אצל הנכדים הגדולים שלי, הם לא הולכים לקרוא את ההיסטוריה של מדינת ישראל, עד שמישהו לא יצמצם את זה לגודל של אס-אמס. ואני החלטתי לפתוח במלאכה וצמצמתי את כל ההיסטוריה של מדינת ישראל לקטע שקראתי לו 60 שניות על 72 שנים. כך חולפים להם ימינו, בין אויבי לבין אויבינו, בין פלאפל לבין סושי, בין הג'יפ למיציבושי, הוי ארצי, אל תקנאי בי. אולמרט או ברק או ביבי, החיים פה יא חביבי, הישרדות על אי קריבי. שרק יהיה מה שהיה עד הנה, בין הזמנים המשנים פניהם, שרק אוכל לחוש עוד את האושר בדברים המובנים מעליהם. שרק יהיה מה שהיה עד הנה, זה לא הרבה, אך זה כמעט הכל, רק שאוכל עוד להתגעגע אל המחר ולא אל האתמול.